כאן סתיו לוין. צהריים טובים, סתיו. צהריים טובים, מירי. סתיו, כפי שאתם יודעים, או אולי אתם לא יודעים כי אתם לא מכירים, היא שוחררה מהכלא, היא בדיוק בחופשה מהכלא. סתיו, על מה את עצורה? אוקיי. יש כמה דברים שאני לא רוצה לדבר עליהם, אבל אני אדבר עליהם בכל זאת, שכל עם ישראל ידע מי אני. אוקיי? אז מה שאני גנבתי, רצחתי, והייתי עם מישהו לא במקום חוקי. עכשיו. מה זאת אומרת מקום לא חוקי? מה את מגדירה מקום לא חוקי? את יודעת, כל אחד והנורמות שלו. אולי מבחינתך זה לא חוקי, ומבחינתי זה מאוד חוקי דווקא. אני מתכוונת, סמטה אצלך, נקרא חוקי? רגע, יש לי טלפון. אני באמצע שידור. כן, אני איתך. אני אומרת להיות עם מישהו בסמטה, זה לא חוקי, ואחרי זה, שהוא לא רוצה לעשות לי דברים, רצחתי אותו. זה היה הגיוני? מה נראה לי הגיוני לא. מה זאת אומרת לא רוצה לעשות לך דברים? אני לא רצית רוצה לשחק איתו לפרט, אני לא דוקים? רוצה לפרט יותר מדי. אני רוצה שיהיו לי שאלות אחרות. לפני זה הייתי עם הסוכן שלי, הוא אמר לי מה לדבר ומה לא. אז אני מצטערת. אם לא, אני אקום באמצע השיעור וילך הביתה. את באמצע שידור ולא שיעור, ממי. אנחנו את הבית ספר סיימנו לפני בערך חצי שעה, אנחנו בהפסקה. אוקיי, אז את לא רוצה לדבר על זה, אני מבינה. לא. את רוצה לחדור לי לפרטיות? בשביל מה באתי לתוכנית, אמרו לי להתפרסם. באתי להתפרסם, לא באתי שישאלו אותי שאלות. אז את באת לפה כי את רודפת בצע, כי את רוצה לקבל תהילה ושיהיה לך בעצם המון כסף. ממש לא ככה. אז איך זה? איך זה? אל תקראי לי בשמי הפרטי, חמודה, את בתוכנית שלי. אני פה נוקטת בשמות, לא את, ממי. אני מצטערת, אם עוד פעם אחת תצעקי יותר מהידיים, אני אעזוב את השידור, אקח את התיק הפרחי שלי. את לא מאיימת עליי, עם התיק הפרחי שלך מעלקה, ממי. ממי, את שמעת איזה צלצול לך יש? איזה צלצול יש לי? של עופר לוי? רק אלוהים יודע, זה רגע ועוד. סליחה. בקיצור, רגע, סליחה, יש לי טלפון. הלו. באמצע שידור, מה לא ברור? שלום. בקיצור, מפה לשם. הנה בן אל. אנחנו קבלו במחיאות כפיים שערות את בן אל תבורי! היה זין, באמת. למה? לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? אם הוא משתות לא מוציא את הגזדה לאף מקום. טוב, בסדר, אז הוא לא רוצה להתראיין בן אל, עכשיו אין בעיה. שים את זה. אבא שלו לא מסכים, לא אל תעשה את זה. ווילי. אף אחד לא היה, אתה לא מבין אני? רק אוקיי. בקשה חלק מהשידור, אחת, כאילו. כן, חלק מהשידור, תניח פה את המירס שלי בבקשה. את תניח פה את המירס שלי את בבקשה. איתי או שאת איתו, איך יש לך שידור אם את ככה מדברת? אז סליחה, חמודה. אני חמודה. לא רוצה לדבר איתך חמודה. יותר. קומי לי, עופי לי מהשידור, קומי. קומי, תצאי בחוץ. תקומי. אולי את תעופי לי מהשידור? זהו. זהו, נגמר השידור, ביי, אנחנו